קסטל אומר שהוא שמע על התפתחות דרמטית כרגע בפרשת האוטרווין המסעירה. מה התייחסותך לפרשה? האמת היא שהפרשה היא למה אין לי אוטרווין כאן. אין איזה סוף, הם מתחילים כל הזמן, כל ערב. עדות דרמטית, כן? עדות דרמטית. הם החליטו וככה מזיזים את, מזיזים את הבעת הפנים ככה. הבעת הפנים. איך הם שקרים במצח נחושה? הכל ארוך, ממש כמו תעמולה. תעמולה בולשביקית, אני רציתי להגיד, במיטבה, לא במיטבה, בשנים הכי איומות שלה. איך הם לא מתביישים? אין להם שום בושה. כן. פרשת האוטרווין, כן. ויש להם את הפרשנים. אתם מכירים את הפאנל של הפרשנים? שמאל, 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 שמאל אנרכיסטי, עוד שמאל, ושמאל שמבקר את השמאל. יושבים סביב השולחן, וכולם בכובד ראש מסבירים איך דברים חמורים מאוד מבצע הראש. אין להם מילה אחת טובה להגיד, לא עליי ולא על הליכוד, חוץ מה שננסות להדיח אותי, כפי שהם מנסים כל הזמן, אבל אין להם, זה פשוט לא יאומן. זה כל כך מגויס. זה כל כך חד-צדדי, זה כל כך חסר אתיקה עיתונאית בסיסית, שאני נהנה להגיד לכם את זה, אבל אני באמת חייב לתת להם את פרס המאה. פרס המאה על פייק ניוז. והפרס הולך ל... גיא פלג, ערוץ 12. היה קשה למחש. כן. ראש הממשלה... יכול להיות שתהיה להם התחרות, אל זזל בזה. התחרות פתוחה. כן, התחרות פתוחה. שעוד יכול להפיק. יש עוד ערוצים, אל תדאג. שואלים אותך אם יש טיפ לילדים שחוזרים לספסל הלימודים. זו שאלה. תלמדו טוב. אני אתן לכם תמיד טיפ שהוא, אתה יודע, אני אומר, אני יודע שאתם כל הזמן ככה עם האייפונים, אני אומר לכם, תעשו.